ראשון לציון, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות שבתורה, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. אם תוכלו בבקשה לשים את הטלפונים על מצב שקט, אני לא הזכרתי את זה בהתחלה, פעם אחרונה היה פה כמה רעשים של הטלפונים בבית כנסת הקדושה הזאת, שזה כבר פעם שנייה או שלישית שאנחנו כאן, אז אם ישר את הטלפונים על מצב שקט, על מנת שלא לא תהיינה הפרעות במהלך השיעור. קהל קדוש, ראשית לפני שככה אני אתחיל, אני רוצה להודות ליאלה מסרה הצדיקה היקרה שהזמינה אותנו היום לפה. בפעם האחרונה זה היה לשמחה אחרת, היום זה לשמחות טובות השתבח שמולד, היום זה היום הולדת שלה. ואני חושב ככה לטעמי שאין דרך להודות לקדוש ברוך הוא על זה שזיכה אותנו בעוד שנה ובעוד... למה אני אומר את זה, כן? בגלל שהיום זה לא, החיים זה לא דבר שמובן מאליו, זה לא מובן של מה בכך. זה לא, אי אפשר היום לבוא ולהצביע ושאני יגיע ליום שלמחרת. אין גרנטי לאף אחד. ואיזה דרך הכי טובה להודות לקדוש ברוך הוא על זה, לעניות דעתי, זה להודות לו על זה בשיעור תורה. שיעור תורה שבעזרת השם הוא מופץ לאלפי אנשים ברחבי הארץ והעולם, מהשיעור האחרון שלנו פה זה הגיע לעשרות אלפים, כל התקצירים והכל, ובאמת שהארגון עצמו הוא קיבל תשבוכות על השיעור הזה, בזכות שמישהו ככה השכיל ואמר איך אפשר לעשות טוב לעם ישראל, בזה שאתה עושה שיעור תורה. בזה שאתה מלמד אנשים אחרים דברים של סור מרע ועשה טוב. בזה שאתה גורם לבן אדם אחר להשתנות. ואני חושב שהיום זה יום שהוא מיוחד במינו, זה היום הולדת שלה, וכמו שהקדמתי ואמרתי שאני חושב שאם אתה רוצה להודות לשם יתברך על משהו, תודה לו בזה שאתה יכול להודות לו על עוד שנה. איך אתה מודה לו? יש אנשים אחרים שביום הולדת שלהם זה הופך להיות חפלה וקריוקי ווודקות ושחטות והחטאת הרבים אחת גדולה, לצערי הרב. אבל יש אנשים היום שכמו יאלה מסרה היקרה, שאיך שהיא רצתה לחגוג את היום הולדת, היא כבר קבעה את השיעור הזה, אמרו לי מלפני חודשיים, איך היא אמרה שהיא רוצה לחגוג את היום הזה? אני עושה שיעור תורה להודות לשם יתברך. אני עושה שיעור תורה להודות לאבא שבשמיים, לעשות לו נחת רוח עם כל מה שקורה היום, וזה חלק מהשיעור שלנו, ואני רוצה להודות לה על זה באופן אישי, שהקדוש ברוך הוא ישלח לה ברכה והצלחה, ישועה, זיווג בעזרת השם, יזכה אותה לעלות מעלה מעלה במעלות הקדושה, יזכה אותה לכל הטוב שבתורה, ושתמשיך לזכות את הרבים בארץ ובעולם, ומי ייתן והשם יתברך, ייתן לה רק טוב, אמן ואמן. קהל קדוש, אנחנו, זה לא חדש מה שאני הולך עכשיו להקדים ולהגיד, אנחנו במצב במדינה ובכלל בארץ ובעולם, מי שער לכל המתרחש במיוחד היום, אני לא מדבר על האזור הפוליטי, שאני אגיד לכם את האמת, זה משהו שהוא פחות מעניין אותי, אבל הדבר הזה הוא לא פוסח מאף אחד ולא פוסח מאיתנו בכלל. הנושא הזה של מה שהולך בכלל ברחובות ובכלל בעם שלנו ובכלל בעולם, אני רואה את זה היום ואני משתומם מהמצב הזה, מהשנאה הרובצת ברחובות, מהאי קבלת האחר, אי קבלת השונה, מזה שלא מסכימים, בסדר, אני לא מסכים איתך, אבל אני לא יכול לשנוא אותך על זה. יכול להסכים עם הדעה שלך, אני יכול להסכים עם הדברים שאתה חושב, אבל לבוא ולשנוא אותך על זה, זה כבר אסור. אנחנו היום, מי שיצפה בשיעור הזה, הוא יצפה בו, אני מאמין, כבר אחרי אישה באב, אבל זה, הוא נושא שהוא לא רק את אישה באב, זה נושא כללי. זה נושא שהכנתי אותו היום, אני חושב שהוא יכול לבוא ולגעת בכל אחד, שלעניות דעתי אני אומר, הדבר הזה אסור שיהיה בו בכל בן אדם, לאו דווקא יהודי, אבל קל וחומר, בנו של קל וחומר של העם היהודי, שהם הבנים של הקדוש ברוך הוא, שהם מייצגים את הקדוש ברוך הוא בעולם. אני חושב, ואני אגיד לכם את עניות דעתי, שהמצב לא הולך להשתפר. המצב רק הולך ומידרדר, וסליחה שלא איש בשורות אני,
אבל לפי המצב שאתה רואה היום במדינה, ולפי המצב שאתה רואה היום בעולם בכלל, המצב רק הולך אחורה, אחורה, אין מבחינה כלכלית, אין מבחינה מדינית, אין מבחינה חברתית, והדבר הרציני ביותר שאפשר לתת עליו את הדעת היום, זה הבחינה החברתית. אם אנחנו בתוכנו, בין השכנים, בין האחים, לא נלמד להסתדר, למה אנחנו בכלל צריכים להמשיך להתקיים? כי כל הקיום שלנו פה בעולם הזה, ככה כותב רבי נחמן מברסלב, באוצר העירה, הוא כותב שכל קיום העולם הזה לשים שלום ואחווה ורעות במשפחה, בין האחים. זה מה שמעמיד את העולם. למה? כי העולם הזה התחיל ברצח של שני אחים. כל העולם הזה, המהות שלו, התחיל שאח בשם קין רצח את אבל. ככה התחיל העולם. וכל יישוב העולם הזה ותיקונו עומד על אחווה, שלום ורעות במשפחה. יכולתי היום, ואמרתי את זה כבר בשלוש שיעורים אחרונים שלי, אמרתי את זה, שלעניות דעתי אין מה בכלל להתעסק בהפגנות. אמרו לי, אבל מה רבנו, זה מה שעוצר את המדינה. נכון. אבל לפני שאתה מדבר איתי על השמאל הרדיקלי, ולפני שאתה מדבר איתי על הימין הקיצוני, ולפני שאתה מדבר איתי על החרדים, תעשה שלום אצלך בבית. תעשה שלום בארבע אמות שלך בבית. בין האחים והאחיות, בין הגיסים והגיסות, בינך לבין הילדים, אני חושב שזה הדבר הכי חשוב היום. לפני שאתה בא ומטיף לי על ראש ממשלה זה או אחר, קודם כל תעשה שלום. בבית כנסת זה חשוב שיהיה שלום. בכל מקום יש אנשים, יש אצלו בבית רבנו אש. אצלו בבית השטן רובץ שם. הוא הולך עושה שלום איפה? בבתים של אנשים אחרים. לא. תעשה שלום בדבר הראשון קודם כל אצלך בבית. למה אני אומר? כותב אורחות צדיקים בשער הסינה. תדע לך שבמידה הזאת יש בלב שלא תשנא את אחיך על ביבריך. יש עבירה בתורה נקראת מצוות לא תעשה. שאסור לך לשנוא את אחיך, לאו דווקא אחיך מאמא או מאבא, אלא אחיך זה מישהו מעם ישראל. אסור לך לשנוא מישהי מבת ישראל. למה? זה לאו מן התורה. וכל רגע שאתה שונא מישהו אחר בלב שלך, תדע לך שאתה כל רגע עובר על עבירה מהתורה. אתם יודעים, ישבתי עם אורי, הצדיק שלנו באוטו, ואמרתי לו, קוביה אחת מ... אורחות צדיקים בשער הסינה. אני בכוונה לא מקדים ומדבר על חורבן בית המקדש מיד, כי לפני חורבן בית המקדש קדם לו כמה דברים. לפני שהקדוש ברוך הוא החליט להחריב את הבית, זה כבר היה, היה לזה כבר כמה תקדימים. היה, ואנחנו נעסוק בזה במהלך השיעור שלנו. אבל שתדעו לכם שאחד הדברים הכי קשים שבן אדם יכול להכיל אותם, זה ביקורת. ביקורת זה הדבר הכי קשה שבן אדם יכול לקבל. תוכחה. דבר שאתה בא להוכיח בן אדם ולבקר אותו, תדע לך, אם לא עשית את זה נכון, צפה לפגיעה. אם לא באת, כמו שכותב רבי נחמן, והתפללת על זה לפני שבאת והוכחת בן אדם, כי הוא כותב בעצמו, ומי בדור הזה בכלל יכול להוכיח, הביא את דברי רבי עקיבא בגמרא. שבדור הזה כמעט ואין בן אדם שיכול להוכיח, ואם באת להוכיח כבר מישהו, תראה באיזה דרך אתה עושה זה. למה? בואו תקשיבו מה אומר. אומר אורחות צדיקים, אמר החכם, אם תרצה שישנא אותך חברך, תבקרו תמיד. אם אתה רוצה לרחוש לעצמך שונא, תבקר את החבר שלך כל הזמן. אתה רוצה שאשתך תשנא אותך, כל היום תבקר אותה. אתה רוצה שאבא שלך ושלום, אמא שלך ישנאו אותך, כל היום תגיד להם במה הם לא בסדר. תראה איך אתה רוכש לעצמך, נהיה צונה. ביקורת זה דבר שצריך לעשות בחוכמה. אם אתה רוצה להגיד לבן אדם משהו, תחשוב לפני שאתה אומר. אם אתה רוצה לבוא ולבקר מישהו, תחשוב לפני מה אתה אומר לו. אם אתה רוצה לבוא להגיד לו במה הוא טועה, חכה רגע. אל תגיד לו, תחשוב, אם אני אגיד לו, זה יועיל? אם אני אגיד לו, הוא בכלל ישמע לי?
כי כמו שיש מצווה כמו שיש מצווה לומר דבר הנשמע, יש מצווה לא לומר דבר שלא נשמע. אם אתה חושב שאתה הולך עכשיו להוכיח מישהו והוא ישמע לך, תגיד לו. אבל אם לא, אל תגיד לו. מה, אבל רבנו, יש מצווה. הוכיח תוכיח את עמיתך. אומרת הגמרא, מהי עמיתך? עמיתך למצוות. אתה עכשיו יכול להוכיח מישהו שהוא לא דווקא חבר שלך, שהוא מישהו שהוא מחלל שבת. חד חד ושלום. אתה יכול לבוא עכשיו להוכיח לו, שבת היום, שבת היום, הוא יבעט בך. הוא יגיד לך, לך מפה. הוא יגיד לך, תעוף לי מעיניים. למה? אומרת הגמרא, הוכיח תוכיח את מי? את עמיתך. וראיתי במפרשים שגם בעמיתך צריך להיזהר. למה? ברגע אחד אתה רוכש אותו בתור לא שונא. האימא של השונאים. הוא יכול לעשות לך דברים מאוד רעים. הוא יכול מיום אחד להיות מהאוהב שלך לבן אדם הכי שונא שלך. למה יש הלכה רווחת היום? אהבה והשנאה, ההבדל ביניהם, מה זה? כחוט? כחוט השערה. ברגע אחד בן אדם שאתה אוהב אותו, ברגע אחד יכול גם לשנוא אותו. למה? לפעמים הפגיעה בבן אדם שאתה אוהב אותו והוא פגע בך, הפגיעה הזאת יכולה מיד להפוך למידת השנאה. מיד, למה? כי כל כך נפגעת ממנו, כי מה הוא... אתה אוהב אותו, ואם אתה אוהב אותו והוא פגע בך, זה יכול להפוך למידת השנאה לרגע אחד, בשנייה אחת. אומר רבי אליעזר פאפו, בספר שלו, הפה ליועץ, שתדע לך, שכל שנאה בעולם, לא משנה גם אם היא שנאה מוצדקת, זה שנאת חינם. כל רגע בעולם זה שנאת חינם. אתן לכם איזה דוגמה, והדוגמה הזאת זה דוגמה שאני קיבלתי אותה מהחיים האישיים שלי. זה דוגמה שאני חושב שהיא בכל מקום כמעט. זה דוגמה שאיפה שלא תשימו את הרגל שלכם, זה שם קורה. יש אנשים שנמצאים עכשיו במקום עבודה, והם עובדים מאוד קשה. ואפילו הבעלים, הבעל הבית של המקום, הבטיח להם שהם יקבלו את המשרה הבאה. ופתאום הגורל התהפך, והם לא קיבלו את המשרה, מישהו אחר קיבל את המשרה. מה באותו רגע קורה לך? אתה מתחיל מה לפתח לאותו בן אדם, אלא אם כן את הבן אדם שהוא ירא שמיים בתכלית, ואפילו אין לך נגיעות של קינה או משהו כזה. מה קורה? אתה מתחיל לפתח עליו, מה? רגשות של שנאה. הגמרא אומרת, חביבי, במקומך יושיבוך, בשמך יקראו לך, ואת שלך ייתנו לך. אם יש לך ביטחון בקדוש ברוך הוא, תדע לך, הדבר הזה הוא לא שלך. הדבר הזה שחשבת שהוא שלך, התפקיד הזה, הוא לא שלך. הייתי בשיעור בסדרות לפני כמעט חודש ימים, וזה היה סעודת הודיה לאיזה ילדה, שאם אני לא טועה היא נרפאה מאיזה מחלה, ככה אמרו שלא רוצים הרבה לפרט, כי הם לא האמינו בגודל הנס, הם לא רוצים לדבר על זה אפילו. השתבח שם הולד. ודיברתי שם על אחוות אחים, וכמה חשוב שיהיה אחווה בין האחים ובין כולם. ויצא אחרי איזה מישהו החוצה. זה האבא של המזמינה. אמר לי רבנו, מה שדיברת זה מה שקורה אצלנו עכשיו. אמרתי לו, מה קרה? אמר לי רבנו, אנחנו 9 אחים במשפחה. 9 אחים. אמא שלי ואבא שלי החליטו להוריש את כל הירושה, את כל המשקים, את כל הכסף שלהם, לאח אחד. לאח אחד את כולם. אמרתי לו, רק אל תגיד לי שנהיה... אומר לי, לא, שתבח שמולד שלא נהיה כלום. למה? אמרתי לו, איך יכול להיות? מה, אתם יחידי סגולה? אומר לי, לא. אספתי את כל האחים שלי, ונתתי להם במשך 3 שעות דרשה כמה חשוב שיהיה אחווה במשפחה. אני דיברתי איתם, ואמרתי להם שאם זה, אבא ואמא החליטו לתת את זה לו, זה שלו, וזה לא שלנו. ואם אבא ואמא החליטו לתת את זה לו, אמרו אפילו שזה לא עופר, אפילו שזה יכול להיות גם נגד ההלכה. אם אבא ואמא החליטו, זה לא אבא ואמא החליטו, זה הקדוש ברוך הוא החליט. היה בכי, היה אי הסכמות, אבל עד היום יש שקט ודממה, אבא ואמא כבר לא כאן, אבל כל האחים באחווה, שלום ורעות, בגלל שהסברתי להם ודיברתי איתם על שלמות המשפחה.
אמרתי לו, כמה ילדים יש לך? הוא אומר לי, 3 ילדים. אמרתי לו, אני יכול להגיד לך משהו? אמרתי לו, בלי שאני אשאל אותך. נכון שיש לך נחת גדולה מהם? אומר לי, רבנו, הילדים שלי זה הפרס הכי גדול שקיבלתי אי פעם. אמרתי לו, מבן אדם כמוך, רק דברים כאלה יוצאים. אם אתה שומר על האחווה, שלום ורעות במשפחה, רק דברים כאלה יכולים לצאת לך. תדעו לכם, הברכה הכי גדולה שבן אדם יכול לקבל היום, זה נחת. זה נחת גדולה. זה נחת שאין, שבן אדם בא הביתה והוא יודע שאין לו ריבים ואין לו סונים וכולם ביחד במשפחה, אפילו יש לו רק שני פירות במקרר וחלב וסודה, יש לו נחת. יש אנשים שיש להם הרבה כסף ויש להם הרבה ממון והרבה שטחים והרבה דונמים והרבה ריב ומדון במשפחה. על מי ייקח את זה, מי יירש את זה, בלגן בילדים, בלגן בהורים, עד אין סוף. שנאה תאומית. אמר לנו רב בגמרא, אמר רב, תקשיבו טוב לממרה הזאת, זה מופיע במסכת ברכות. אמר רב, עולם הזה לא כמו עולם הבא. עולם הבא אין לו לא קינה, לא שנאה, לא מסע ומתן, לא אכילה, לא שתייה ולא תחרות. אלא צדיקים יושבים ועטרותיהם לראשיהם ונהנים מזיו השכינה. אתם יודעים למה היום נהיינו כאלה תחרותיים? כי היום יש הרבה אנשים, לצערי הרב, שדבוקים לתחרויות האלה בטלוויזיה, ואז בתת מודע שלהם הם נהיים אנשים תחרותיים. אני לא רוצה אפילו להזכיר את השמות של הסדרות, אבל אתם כבר יודעים על מה אני מדבר. תחרות ועוד תחרות, באי הזה, בבית הזה, בשעשועון הזה, רק תחרות, רק תחרות, מה אתה מנחיל לעצמך בראש? להיות בן אדם תחרותי. להיות בן אדם, אני רוצה להגיע ראשון, לא אכפת לי על מי אני דורך בדרך. לא אכפת לי איזה רע, אני יכול לגרום למישהו אחר. איך מישהו אמר? אני, מישהי אמרה לי, אני אישה של מרפקים, מישהו לא מזיק לי, אני נותן לו את ה... העיקר שאני אגיע למעלה. תדעו לכם, האנשים האלה שיגיעו למעלה, בסוף הם גם נחתו למטה. למה? כי הקדוש ברוך הוא אמר, שאם חס ושלום בן אדם רוצה לעלות לפסגה כדי להיות ראשון, משפיל גאים עדי הארץ, מגביע שפלים עד מרום. קדוש ברוך הוא לפעמים מעלה את הבן אדם לפסגה רק כדי להפיל אותו. לפעמים בן אדם נמצא בשפלות, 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 בום, הקדוש ברוך הוא העלה אותו. עכשיו בוא נראה איך שאתה מתנהג למעלה. עכשיו בוא נראה איך אתה באמת. עכשיו בוא נראה מי אתה. לפני שאני עובר לגמרא, שדרך אגב היום ראיתי כמה חידושים ממנה, אני רוצה להקריא לכם איזה מדרש. מדרש איכה רבתי. תקשיבו מה אומר המדרש. מגילת איכה, אנחנו קוראים אותה עוד כמה ימים. בחורבן בית המקדש. ואני רוצה שתיקחו מהדבר הזה, מה זה הקדוש ברוך הוא ומה זה עם ישראל. תקשיבו טוב. באותה שעה שהקדוש ברוך הוא בא להחריב את בית המקדש, קפצה רחל אימנו לפניו ואמרה לו, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך שיעקב עבדך אהבני אהבה יתרה, ועבד בשבילי לאבא 7 שנים. וכשהשלימו אותן, 7 שנים, והגיע הזמן נישואי לבעלי, יעץ אבי להחליפני לבעלי בשביל אחותי. והוקשה עליי הדבר מאוד, אבא שבשמיים, הגבר שחיכיתי לו 7 שנים מיד נלקח ממני עכשיו. כי נודע לי העצה והודעתי לבעלי ומסרתי לו סימנים. תדע לך, אם אני בליל הכלולות, לא ייתן לך את הסימנים האלה, זה לא אני, זה רחל אחרת. זה, בגלל זה יעקב אבינו אמר לו, ברחל ביתך אני רוצה. לא ברחל מהשוק, ברחל ביתך. ולאחר מכן, והודעתי לבעלי ומסרתי לו סימן שיקיר ביני לבין אחותי כדי שלא יוכל להחליפני. ולאחר כן ניחמתי בעצמי וסבלתי את אהבתי וריחמתי על אחותי שלא תצא לחרפה. כבר החליף אותו לבן.
החליף את רחל אמנו עם לאה, כבר החליף. אבל אני אגיד מה עכשיו אני אעשה, אחותי לאה היא תצא לחרפה. ומסרתי לאחותי את כל הסימנים שמסרתי לבעלי כדי שיהיה סבור שהיא רחל, ולא עוד זה, שנכנסתי תחת המיטה שהיה שוכב עליה עם אחותי והיה מדבר עמה, והיא שותקת ואני משיבה לו, שישמע את הקול של רחל ולא את הקול של לאה. וגמלתי את החסד ולא קינאתי בה ולא הוצאתי אותה לחרפה. מה אני שאני בשר ודם, אפר ואפר, לא קינאתי לצרה שלי ולא הוצאתי לבושה ולחרפה את אחותי. ואתה מלך חי וקיים, מפני מה קינית לעבודת כוכבים לעבדיך שעבדו עבודה זרה? למה אתה כועס על עם ישראל? אני מחלתי לאחות שלי. למה אתה כועס על עם ישראל? אתה מקנה בהם בעבודה זרה שאין בה ממש, והגלית את בניך ונהרגו בחרב ועשו האויבים בם כרצונם. אמרה לו, ריבונו של עולם, למה אתה מחריב את העם שלך? לא כואב לך עליהם, זה הבנים שלך? אמר לה, רחל, הבנים שלי עבדו עבודה זרה. לקחו פסל, פתחו את ההיכל בבית המקדש, הכניסו אותו לתוך ההיכל. הכניסו צלם, פסל לתוך ההיכל. מה אמרה לרחל אמנו? מה אמרה לו? בסדר, אז מה? אני הכנסתי את אחותי הביתה. אני הכנסתי את הצרה שלי, את אחותי לבית. נתתי לאחותי את בעלי. תמחה להם, זה הבנים שלך. אומר המדרש, מיד התגלגלו החמיו של הקדוש ברוך הוא ואמר, בשבילך רחל אני מחזיר את ישראל למקומן. עדה עוד הכתיב, כה אמר אדוני, כל ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים של מי של רחל אמנו, והיא מבכה על בניה, מענה ננחם על בניה כי איננו. כה אמר אדוני, מיני קולך מבכי ואינך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך נאום אדוני, ויש תקווה לאחריתך נאום אדוני, ושבו בנים לגבולם. אומר המדרש, למה הקדוש ברוך הוא מחה לעם ישראל? בגלל שהייתה אחות אחת שמחלה לאחות שלה. בגלל שהייתה אחות אחת שוויתרה לאחות שלה. אתם יודעים, אני שואל הרבה אנשים, במיוחד לאחרונה, איך את אח שלך אתה לוקח לבית משפט? איך אתה לוקח את אח שלך לפני שופט בשר ודם? איך? בן אדם שישבת איתו, אכלת איתו, ישנת איתו, היית איתו, איך אתה עושה את זה? איך אתה יכול לעשות את זה? זה הבן של אמא שלך. יצאתם מאותו מקום, איך אתה עושה את זה? לא, רבנו, זה מורכב, זה כסף, זה גיסתי, זה אחותי, זה אשתי. מה, אתה נורמלי? בדור כזה זה מה שאתה עושה? שאתה רואה שיש התרופפות כזאת גדולה ברחובות, ואתה לא מרגיש ולא רואה ממנך או משמאלך, למה אתה עושה את זה? אנשים כבר לא רואים מימינה או שמאלה היום. היום אתה רוצה להניח ליהודי פשוט תפילין ברחוב, בא מישהו מתחיל לצעוק עליך, בא מישהי מתחילה לקלל אותך, בא מישהו, הראו לי סרטון, זרקו על איזה בחור חבדניק אחד, מתוק, ילד צעיר בן 15, זרקו עליו ביצים. למה? עצרו את האוטו, פתחו את החלון, זרקו עליו ביצים, כי הוא מניח ליהודי תפילין ברחוב. עד איפה עוד אפשר להגיע? יהודים, חבדניקים, מתוקים מדבש, אני ראיתי אותם, רצים אחרי, לא רצים אחרי, רצים אחריהם בסופר. למה אתה מניח ליהודים פה תפילין? הוא עומד בכניסה, הוא לא מפריע לאף אחד. מה הוא מדבר איזה תור? מה? הוא יהודי, כשר, מה הוא בסך הכל עושה? מה זה השנאה הזאת? ליהדות, לאח שלך. בגלל זה נחרב בית המקדש. על שנאת חינם, כי זה בחינם. לא כי הוא באמת עשה לו משהו, הוא לא עשה לו כלום. היהודי הצדיק החבדניק לא עשה כלום לבחור הזה. זה שנאת חינם. זה שנאה רעה. זה שנאה שהשם החריב בגלל בית המקדש. בגלל שלא מוכלים אחד לשני, שעושים דווקא, שמביישים ברחובות, בפייסבוק, באינסטגרם. למה לעשות ככה לאנשים?
ומתגאים בזה, באים עם טלפון, באים עם... למה? אתה לא תעמוד פה ותעניין, למה? למה? מה הוא עושה? מה זה שונה מ-40 שנה האחרונות? מה עכשיו התעוררתם? מה קרה? זו השנאה של היהדות. שנאת חינם, כי זה בחינם. לא כואב לאנשים על אח שלך. אתם יודעים מתי מתעוררים? מתי שיש מלחמות. פתאום אין שמאל, פתאום אין ימין, פתאום אין שום דבר. מחכים לחיזבאללה, מחכים לנסראללה, שיפציץ כמה, וזהו. אני אומר לכם את זה מפה, ממה שהתורה אומרת, לא ממה שאברהם אומר. אנחנו עכשיו במצב של רחמים גדולים של הקדוש ברוך הוא. אנחנו עכשיו במצב של שיא הרחמים של השם יתברך. שיא השיאים. הוא מרחם עלינו ואתם לא יודעים איך. אומר המדרש בויקרא רבה, שהיה דור שידעו את כל התורה בעל פה. היית עוצר ילדים כמו הילדים הצדיקים שיש פה, ילד בן 6-7, יודע את כל הלכות תומה וטהרה, שזה הנושא הכי קשה בש"ס. הכל יודע, את כל ההלכות בעל פה, את כל הגמרא הוא מריץ לך, ילדים בני 6-7, ככה הויקרא רבה אומר, בדור של מי? של דוד המלך. תלמידי חכמים ברמה הכי גבוהה. מי הם? דואג, אחי תופל, יודעים את כל ההלכות בעל פה, יודעים את הכל בעל פה, יודעים דברים, לא היום אמרנו, יש גמרא, יש זוהר, הכל בראש שלהם. הם זה התורה, הם זה התורה. כל מלחמה שהם יוצאים, מפסידים. אמור להיות תורה, יש תורה, יש ברכה. אם יש תורה, צריך שננצח בכל המלחמות. לא, מפסידים. למה? יש תורה, אבל יש גם הרבה לשון הרע. יש תורה, אבל חוצים אנשים לשתיים. יש תורה, אבל יש הרבה ריב ומדון. יש תורה. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, אם יש תורה שאין עם החסד ואהבה, מה זה שווה התורה הזאת? אם יש תורה וכל יום אתה מדבר על תלמידי חכמים ולא מתבייש לדבר על רבנים מסוימים, מה זה שווה התורה הזאת? מה זה שווה? לעומת זאת, ויקרא רבה כותב. גם הטלפון הזה בפעם האחרונה, זה הטלפון היחיד שהיה בשיעור. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ברוך השם. ויקרא רבה כותב שהיה דור שכל הדור, כל החכמים, כל הצדיקים, כל התלמידי חכמים עובדים עבודה זרה. משתחווים לבעל. הולכים לנביאי הבעל. כולם! חוץ מאחד, אליהו הנביא, הוא לא היה. הוא העיד על עצמו שהוא הנביא היחידי בדור. כולם עובדים עבודה זרה. באיזה דור זה? של אחאב. אחאב המלך הרשע, אשתו איזבל, הוא מנהיג את עם ישראל. ולכל מלחמה שהם יוצאים, הם מנצחים. למה? אחדות. אחדות! הם לא רבים! נאמנים אחד לשני, בלי לשון הרע, עובדים עבודה זרה, מנצחים בכל המלחמות. איך אומר הנביא? אנחנו, אנחנו אפרים, אנחנו, קדוש ברוך הוא. תניח להם, למה? הם מאוחדים. אחדות זה לפני הכל בחיים. להיות נאמן לחבר שלך, להיות נאמן לרב שלך, להיות נאמן לאשתך, להיות נאמנה לבעלך, לאהוב, להעריך, זה לפני הכל בחיים. התורה דורשת ממך לפני הכל, לפני הכל, תהיה בן אדם. איפה לומדים להיות בן אדם? בתורה. איזה מישהו אמר לי, הרבה אנשים אמרו את זה, כן? אבל לפני איזה 3 שבועות איזה מישהו אמר לי, רבנו, אבל כתוב שדרך ארץ קדמה לתורה. נכון. אבל זה משנה באבות, ובלי תורה אין דרך ארץ. זה ההמשך. איך בן אדם ילמד מה זה דרך ארץ? איך בן אדם ילמד מה זה להיות בן אדם? שהוא לומד תורה, כי בתורה יש בו את כל הטובות שבעולם. הוא לומד להיות בן אדם. לפני שבוע עשיתי שיעור בראשון לציון, אמרתי שם את החידוש בשם השאלה הקדוש. בן אדם לומד תורה
היא לא משנה אותו. היא רק נותנת לו כלים להתמודד. התורה לא משנה את הבן אדם. התורה מכניסה בו רוח. התורה מגדילה את הבן אדם. אבל לשנות אותו היא לא משנה אותו. אם אתה חושב שאתה תלמד תורה ואתה תשתנה מזה, לא. אתה תהיה בן אדם, אולי יותר ממותק, אולי יותר עדין, אבל מה שמשנה אותך זה הכלים שלמדת להתמודד איתם בחיי היום-יום. איפה? בתורה. להיות בן אדם, בעל ענווה, בדרך ארץ, איפה למדת את זה? בתורה. תראו מה יש היום. תראו מה הולך היום. השקר הכי גדול והמסולף בעולם היום זה כל הרשתות החברתיות, שתדעו לכם את זה. השקר הכי גדול של הבן אדם זה האינסטגרם, זה הפייסבוק, זה הטיק טוק. אין שקר יותר גדול מזה. במקומות האלה אתה לא מפרסם את הכישלונות שלך. במקומות האלה אתה לא מפרסם את הכישלונות. במקומות האלה אתה לא מפרסם את האתגרים. במקומות האלה אתה לא מפרסם מה היית, מה עשית. אתה מפרסם תמונה שקרית. אתה מפרסם דברים שהיית רוצה אולי שתהיה כאלה. אתה מפרסם דברים שראית מישהו אחר כזה, אתה מפרסם אותו דבר. אתה עושה לעצמך הרבה עוול ביום יום. אתה אפילו לא יודע את זה. אתה טס עם אשתך לקריבים, אתה מצלם תמונות מאיזה ספינה, אבל אתה גם לא מצלם את הריבים שהיה לכם בדרך ואת הכללות. מה אתה מצלם? תמונה שקרית. אתה מצלם אלפא רומאו שקנית, אבל אתה לא מצלם את ההלוואה מהבנק שלקחת ומשכנת את הבית של אבא שלך בשביל זה. מה אתה מצלם? תמונה שקרית. רבותיי, אנחנו היום חיים, זה לא סתם נקרא עולם השקר. זה אלמה של האלמה של האלמה דשקרה. והדבר היחיד שיכול לנצל אותך, הדבר היחיד שיכול להציל אותך מזה, זה רק אם אתה מגיע לעולם של התורה. כי התורה גורמת לך לא לחיות בשקר, היא גורמת לך לחיות את האמת. והאמת זה נאמנות, זה חסד. פעם שעבר עשינו פה שיעור על חסד, שיעור השתבח שמולד, שהגיע לאלפי אנשים בכל הארץ ובכל העולם, השתבח שמולד, קיבלנו עליו הרבה תגובות טובות, עם הרבה סיפורים, עם הרבה דברים. השתבח שמולד, אני שמח בזה מאוד. כי זאת המטרה של השיעור התורה, לשנות אנשים. מה זה משנה אם אתה כזה מנהל גדול, מנהל בכיר, אבל בבית שלך יש לך תאום? אז נכון, אתה במקום אחד טוב, אבל במקום השני יש הרבה שנאה. מה זה שווה אם אתה בן אדם כזה גדול ומעריכים אותך בכל מיני מקומות, אבל אתה מראה תמונה אחת ושאתה מגיע הביתה, אתה לא גבר, אתה גרב. עושים ממך, תדעו לכם, התורה הזאת זה לא סתם. אמר רבי יוחנן, מהי דכתיב, אשרי אדם מפחד תמיד, ומקשה ליבו, ייפול ברעה. רבי יוחנן אומר משלמה המלך, אשריו של האדם שמפחד תמיד. ממה? לעשות טעויות. אשרי אדם שפוחד מהקדוש ברוך הוא. אבא שלו אומר, דוד המלך, סמר מפחדך בשרי, וממשפטיך יראתי. שאני חושב על הקדוש ברוך הוא, נהיה לי צמרמורת וחדודים כל הגוף. משפטיך יראתי, פחדתי מיום הדין. אומרת הגמרא, מסכת גיטין, דף נוני. אשרי האדם מפחד תמיד ומקשה ליבו, ייפול ברעה. מי שמקשה את הלב שלו, ייפול ברעה. מי שלא בן אדם שיודע להתרכך, ייפול ברעה. למה? אומרת הגמרא, על קמצא ובר קמצא, חרוב ירושלים. יום אחד היה איש פלוני שעשה משתה, עשה סעודה. מה כן? היה לו שונא אחד ואוהב אחד. השונא קוראים לו בר קמצא, האוהב קוראים לו קמצא. רשם מכתב בדואר לשליח, אמר לו, אני רוצה שתזמין לי בבקשה את קמצא. היה טעות, התווסף בסוף בטעות, הזמין את בר קמצא. יש אומרים שזה הבן שלו, חלק מהמפרשים, יש אומרים שזה שני אנשים רגילים. למה זה רלוונטי? תכף תבינו למה. ויום אחד שהגיע לבר קמצא המכתב, אמר, אוי, איזה יופי, פלוני הזמין אותי, אבל איך יכול להיות? אנחנו שונאים, אולי הוא רוצה לעשות שלום, אולי הוא רוצה לעשות
שולם שולם, ברוגז ברוגז, אף פעם, אולי הוא רוצה קצת שיהיה לנו קצת טוב. אמר, אני אלך לאירוע שהוא הזמין אותי, ככה, בכיף. הלך, התלבש, טוקסידו, עניבה, נעליים, זרה, מרה, טיק, טיק, הלך לאירוע. מתיישב, אוכל, שותה, וויסקי, פתאום בא לאירוע, קולט אותו. וואי, מה עושה פה? הלו, בר קמצא? מה זה? מה אתה עושה פה? אמר, לא הזמנת אותי. תלו, אני לא הזמנתי אותך. אני הזמנתי את קמצא. אתה בר קמצא. אני לא רוצה שתהיה פה. אמר לו, אל תבייש אותי, בבקשה ממך. מתחנן אליך. אל תבייש אותי, חכה, אני אסיים לאכול, אני אשלם, כמה עלתה פה מנה? 200, 250, אני אשלם, אני אצא, בבקשה, אל תבייש אותי. אמר לו, אני מבקש ממך לצאת. אמר לו, תקשיב, כמה אנשים יש פה בשולחן? 10? אני אשלם על כולם. מתחנן אליך, אל תבייש אותי. אמר לו, אני מבקש ממך יפה לקום, לפני שאני מתחיל לצעוק. אמר לו, כמה על האירוע? אני אשלם חצי אירוע, מבטיח לך, אל תבייש אותי, אני מתחנן אליך. קום לך. אני אשלם לך על כל האירוע. אל תבייש אותי, אני מתחנן אליך. לך. תפס אותו בבגדו, במעילו, וזרק אותו אל מחוץ למקום של הסעודה. אומרת הגמרא שהאיש הזה כל כך רתח, תדעו לכם, בן אדם מבויש, בן אדם שביישו אותו, זה בן אדם מאוד מסוכן. זה בן אדם שאמר, השפילו אותי עד אפר את הכבוד שלי, או שהוא מקבל את זה באהבה, או שהוא עושה מעשה קיצוני. ובגמרא הוא עשה מעשה קיצוני. קיצוני מאוד מאוד מאוד. הוא הלך לקיסר הרומי ואמר לו, היהודים האלה בגדו בך, הם ימרדו בך. הוא אמר לו, למה אתה אומר את זה? אמר לו, אני אומר לך, הייתי איתם בישיבה של החכמים, הם אמרו שהם ימרדו בך. כן? תוכיח, בבקשה. תגיד להם שאתה רוצה להקריב קורבן בבית המקדש. תגיד להם שאתה רוצה. נו, למה שלא יקבלו ממני? אני כבר הקרבתי להם כמה פעמים. תגיד להם שאתה רוצה להקריב קורבן עכשיו. לקח עגל, יפה, טהור, תגיד להם שאני רוצה להקריב את זה לבית המקדש. מה הלך עשה בר קמצא? לקח את העגל הזה ועשה בו פנס בשפתיים, טק, עשה בו מום. בא לבית המקדש, אמר, הקיסר רומי רוצה להקריב. אמר, אבל יש בזה מום, אנחנו לא מקבלים את זה. שלחו שליח לקיסר הרומי ואמרו לו, הם לא רוצים לקבל את המנחה שלך, את הקורבן שלך. ובזכות זה נחרב בית המקדש. אתם יודעים למה הוא ככה כעס? אומרת הגמרא, באותו מקום ישבו הרבה תלמידי חכמים, הרבה אורחים, אף אחד לא מחה בו. אף אחד לא אמר, תעצור, אתה מבייש את הבן אדם. תעצור רגע, למה אתה עושה את זה? אתה מבייש אותו? חכמים! אנשים שם, שמראה שמיים! אף אחד לא מחש. עשה לו ככה ולהתראות. אומרים המפרשים, אתם יודעים למה אף אחד לא מיכה? נראה לכם שעל קמצא ובר קמצא חרוב ירושלים? זה לא רק על קמצא ובר קמצא. זה בגלל שזו הייתה הלכה רווחת בדור. לבייש אנשים, להשפיל אותם, לבזות אותם, ואף אחד לא מדבר. אף אחד לא מדבר. ככה זו הייתה הלכה רווחת. זה כבר היה בנוהג שבעולם. זה כבר היה ביום-יום ככה, שמבזים אנשים ומשפילים אותם. זה לא רק על קמצא ובר קמצא, זה בגלל שכל הדור היה כזה. ולצערי אני אומר לכם, זה גם היום ככה. מבזים, משפילים, בוואטסאפ, בפייסבוק, בקבוצות, בטיקטוקים, הורסים לאנשים את החיים. ואף אחד לא פוצה פה ולא מצפצף. ואף אחד לא עושה שום דבר. ואף אחד לא מדבר. ואף אחד לא אומר כלום. על זה הקדוש ברוך הוא החריב את הבית. קמצא ובר קמצא, אומרים המפרשים, זה אבא ובן. אתה יודע שהבן שלך יש לו שונים. איך אתה חי עם זה בלילה? איך אתה הולך לישון שאתה יודע שמישהו שונא את הבן שלך? הקמצא, יש לך בן בר קמצא, הוא שונא שלו. לא חשבת פעם לעשות שלום, אומרים המפרשים?
לא חשבת ללכת לעשות עם פלוני שלום? על זה חרוב ירושלים. על האחר הובחת הזאת שברחובות היום אפשר להשפיל כל בן אדם. מישהו לא נראה לך, צפר לך לא במקום, הראו לי אתמול סרטון, אתמול שלחו לי. מישהו נוסע בכביש, מצולם בווידאו. נוסע בכביש, מישהו לא נתן לו זכות דימה, לא יעצור. נכנס איתו ביחד לצומת, בלי כוונה. הוא עצר את האוטו, חסם אותו, יצא מהאוטו, קפץ לו על האוטו, בום, שבר לו את השמשה. נתן לו מכות. מה עשה רבותיי? מה עשה הדבר הזה? אתה פוחד היום לדבר עם בן אדם? אתה פוחד היום להגיד איזה משהו? שלא נדבר על התקופה שהיינו צריכים ללכת פה עם מסכות. איזה השפלות, איזה ביזיונות, איזה דברים אנשים עברו. על מה? שנאת חינם. זה השנאת חינם שדיברה התורה. לא להשפיל, לא לבזות. כשם שפרצופיהם שונים, דעותיהם שונים. כמו שהפרצוף שלי ושלך שונה, ככה גם הדעות שלנו שונות. וזה בסדר. את הדעות שלך אני לא מסתדר איתם, אבל אותך אני חייב לאהוב. כל היהדות זה לחבק, זה להעריך, זה לא לבייש. אומרת הגמרא, מי מבני בניו של אברהם אבינו, גומל חסדים, ביישן, רחמן, מרחם, לא הורס את האנשים את החיים, לא הולך לאיזה מסעדה, מבקר אותה, מבקר את המסעדה והורס לבן אדם את הפרנסה. מי שם אותך להיות בן אדם כזה? מי שם אותך להרוס לאנשים אחרים את החיים? ועוד אתה מעלה את זה. לא היה לך טעים, סתום, צא החוצה. במקרה הכי טוב, לך תגיד לבעל הבית, שומע זה וזה לא היה טעים. מה אתה הורס לאנשים את החיים את הפרנסה? מה אתה מוריד אנשים לכזאת תהום? אין להם שכירות עכשיו, אין להם משכנתה. כי אתה רצית להתלבש על האמת שלך. כי היה חשוב לך להגיד את האמת. מי שם אותך להיות בן אדם כזה? בגלל אנשים כמוך נחרב בית המקדש. זאת שנאת חינם אמיתית. אנשים אוהבים את הצהוב, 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 הצהוב. איפה לא טוב בן אדם? יופי, תרמוס אותו. איפה לא טוב? היהדות אומרת להפך, תשפר אותו. אתה רוצה לפרגן למישהו? אי אפשר. אתה רוצה להגיד עליו איזה משהו לא טוב? כן, כל הכבוד, כמו צריך, תן לו בראש. אבל לפרגן קשה מאוד היום. תדעו לכם רבותיי, דור שלא נבנה בית המקדש בימיו כאילו נחרב. אם אנחנו לא נתעורר מהשיעור הזה ומאות שיעורים ומאות דרשה ומאות שיעור ונעשה קודם כל שלום בארבע אמות שלנו. לא סתם הגמרות, כל הגמרות שמופיעות על חורבן בית המקדש זה גמרות במסכת גיטין. גיטין, מלשון גט, מלשון גירושים. זה לא סתם שם מופיע, תאמינו לי. יש בזה סודות גדולים. כי גבר ואישה שלא מסתדרים ואין ביניהם שלום ומגיעים בסוף לגט, המזבח מוריד עליהם דמעות. הקדוש ברוך הוא בוכה בבית מקדש העליון שלמעלה. כי כל אחד מאיתנו בבית יכול לעשות בית מקדש. כך אומר הרבי מלובביץ'. הכיור שיש לך בבית זה כיור של הנטילת ידיים כמו של הכהן הגדול. הארון קודש שיש לך בבית זה כמו ההיכל שהיה בבית המקדש. החדר שלך, איחוד עם אשתך, זה כמו קודש הקודשים. נכנסים אליו רק במקרים מסוימים. שצריך לפני ולפני, ולפני כמו שהכהן הגדול היה נכנס. הילדים בבית, זה הפרחי כהונה. כל בית שלך היום זה בית המקדש. אתה יכול לעשות אותו בית המקדש. ושאין שלום בבית מסוים, לקדוש ברוך הוא זה חורבן בית המקדש עוד פעם. קשה רבותיי היום, תראו מה קורה ברחובות, קשה. קשה, המצב קשה. לפני שאתה הולך לתקן אנשים אחרים, קודם כל תתקן את עצמך. קודם כל תתקן את האנשים סביבך, לא הצלחת, תתקן את עצמך, ממילא הם יתקנו גם. וככה אתה יכול להגיע לדרגות הכי גבוהות שיש. שקודם כל באת לעולם הזה לתקן את מי? את עצמך. אתה רוצה היום לעשות לאיזה בן אדם טוב? אתה אומר לו, טול קורה מבין עיניך, תסתכל, אתה לא עושה דברים כמו שצריך.
אתה אומר לי שאני לא עושה דברים כמו... אתה אומר לו, אתה אומר לי, הסתכל על עצמך קודם. לפני שאתה בא ואתה מאיר לי, תראה שאתה טוב בזה. אל תוכח לץ פניס נאקה. אוהב לך, אוכח לחכם ויאבקה. ככה אומר שלמה המלך. עכשיו אתה רואה בן אדם שהוא לצן, שאתה לא יכול להוכיח אותו, שהוא בעל עבירה, שהוא גדול. מה צריך לעשות? להעלות אותו לדרגה של חכם. קודם כל תשבח אותו. קודם כל תגיד לו במה הוא טוב, באיזה גדול הוא, איזה צדיק הוא, עכשיו תוכיח אותו. אל תוכח לץ פניס נאקה. הוכח לחכם, תעלות אותו לדרגה של חכם ויאבקה. ככה אתה צריך להתנהג. למה? איך התחלתי את השיעור הזה, אתם זוכרים? בן אדם שרוצה לרכוש לעצמו שונאים, תבקר אותם. שימו לב איזה בן אדם הכי לא אוהבים במקומות עבודה, בצבא. את זה שתמיד יש לו מה להגיד. מה להעיר. איזה בן אדם לא אוהבים חד ושלום במשפחה? זה שתמיד יש לו מה להגיד. כל הזמן הוא מביע את דעתו, דעתן. מי אם שאל אותך בכלל? זה אתה אוכש לעצמך שונאים. איזה שונאים? של שנאת חינם. קהל קדוש, אני מקווה שמהשיעור הזה לקחנו הרבה דברים טובים. בראשית ובראש ובראשונה אני רוצה להודות למסר היקרה, שהקדוש ברוך הוא שלח לנו אותה בן פורת יוסף, עושה שיעורים, מזכת הרבים, אפילו לא יודעת עד כמה אנשים, השתבח שמולד, בזכות השיעור האחרון שדיברו איתי רק על תקציר אחד שאמרו לי, תקשיב, המעשה עם החסד ועם המניה של הוצאה לפועל, שלא הפסיק לעשות רע לאנשים ופתאום התחיל לעשות טוב, אתה לא יודע מה חשבתי לעצמי, אתה לא יודע איך השתניתי בזה ובזה ובזה, ובזכות השיעור הזה התחל לעשות ככה, השתבח שמולד. תראו מה השיעורי תורה עושים. ואם מהשיעור תורה הזה אנשים השתנו ויקבלו על עצמם, לא אמרתי לאהוב, להפסיק לסנוע בחינם, עשינו פה הכל. בשביל זה היה שווה להגיע לפה. בשביל זה היה שווה לעשות עוד שיעור תורה. על מנת שרק קובייה אחת מאורחות צדיקים של שער הסינה. כמה אסור, אסור, אסור להשפיל, לבזות, להגיד דברים שיכולים להוריד את היהודי ולבייש אותו עד שאול תחתית. קהל קדוש, אני יותר ממודה לכם מקרב לב על זה ששמעתם אותי, על זה שבאתם לפה, אם זה מראשון, אם זה מעיר אחרת, שבאתם והקשבתם לי. ואני רוצה לתת לכם טיפ אחרון, רק שתדעו אותו, שהרבה אנשים ששואלים אותי, רבנו, למה לא בא המשיח? רבנו, למה הקדוש ברוך הוא לא בונה את בית המקדש? אתה יודע למה הוא לא בונה אותו צדיק שלי? בגללי. בגללך. בגלל כולנו. אם כל אחד ישתנה בעצמו, כמו שרבי ישראל מסלנטר אמר, שהוא רצה לתקן את כל העולם, הוא רצה להחזיר את כל העולם בתשובה. הוא אמר, אני יכול. עשה סיבוב בעולם, ראה, הוא לא יכול. עשה סיבוב במדינה שלו, אמר, אי אפשר. בעיר שלו, אמר, זה קשה. בשכונה שלו, קשה. במשפחה, אמר, קשה. טוב, אני אחזיר בתשובה רק את מי? רק את עצמי. שאנחנו נשתנה, במילא הסביבה תשתנה, וכולם ישתנו סביבנו. אני רוצה שוב להודות למסר היקרה, שבזכות זה שהיא עשתה יום הולדת היום ושיעור תורה ביחד, שזה חסד גדול, ישלח לקדוש ברוך הוא ברכה והצלחה. ברכת זיכוי הרבים תחול עליה ועל ראשה ועל כל המשפחה שלה. ויזכה אותה לעלות מעלה מעלה במעלות הקדושה ובצניעות ובתארה, ויזכה אותה לזיווג הגון בעזרת השם, של בחור טוב ויראי שמיים בעל מידות טובות, שיזכה אותה לפקוד כל לילה רק מאושר בעזרת השם. תודה, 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 ושוב פעם, אלף פעמים, תודה למזמינה היקרה ולכם, קהל קדוש, על זה שהקשבתם לי. אני יודע שהדברים לפעמים שאני אומר הם לא פשוטים, אבל זו האמת, שמה שהאוזניים האלה שומעות כל יום ומה שהעיניים האלה רואות, זה לא פשוט. ואני יודע את זה, אבל אני חייב להעביר את הדברים האלה מהתורה לחיי היום-יום שלנו, על מנת שאני אשתנה. כי אם לא נשתנה, ואמר את זה נוח לדור המבול, תשתנו רבותיי, הולך לבוא מבול. אני לא נוח, אבל אני אומר לכם, לא נוח ולא קרוב אליו אפילו, הוא איש צדיק תמים, ואני לא איש בשורות, ואני לא נביא, לפי התמונת מצב שאני רואה לפי התורה, למשך כל הדורות, הולך לבוא וחד מבול, יותר מכל מבול אחר, כי הקדוש ברוך הוא כבר רוצה לגאול אותנו. השאלה זה איזה גאולה תהיה. ואני רוצה ומתפלל כל יום לשם יתברך, גאולה ברחמים, רחמים גדולים. קהל הקדוש, מי שירצה להזמין שיעור תורה,
כמו שהזמינה פה הצדיקה, אפשר לעשות את זה בטלפון שלנו 052-977-1033, שוב אני אגיד, 052-977-1033. קהל קדוש, שכל השיעור הזה יהיה לזכותה בעזרת השם, ויזכר אותה שוב לכל הברכות שבתורה הקדושה, ומי ייתן ויגיע משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן, והקדוש ברוך הוא יזכר אותנו כבר בתשעה באב הנוכחי עוד כשלושה ימים לבנות בית המקדש במהרה בימינו, אמן ואמן. תודה רבה לכם. רבי חנן בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה מצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.